הבאים לערוץ שלנו, טלטלי. וזוקו! זוקו, אני רוצה להגיד לך שממש נחמד בכל הבידוד הזה, אבל עכשיו ממש ממש משעמם לי. ממש משעמם לך? למה? שיחקתי כל היום ועשיתי מלא דברים ואין לי חשוב מה לעשות. טלטלי, את אוהבת לשחק? ברור שאני אוהבת לשחק. טוב, את מכירה את המשחק מצאת ההבדלים? אני יכולה על המשחק הזה. טלטלית, את רוצה לשחק איתי ועם כל הילדים שם בבית מצא את ההבדלים? זוקו, מספיק לשאול שאלות. אחת, שתיים, שלוש, מתחילים! יאו, תראי איזה יופי. וואו, כמה טלטלית וזוקו. אני לא מאמין. תגידי, את מוצאת משהו? לא, מה יוצא דופן? אני לא רואה כלום, מה עשו את זה? טוב, ילדים, תעשו זה אתם. תגידו לנו. תעזרו לנו. יום, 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 זה היה... יאללה. זה היה כזה פשוט, מול העיניים. היינו כל כך קרובים. תקשיבו, זה כזה היה מלא כאלו. נעבור לתמונה הבאה. אני לא יכולה יותר לחכות, קדימה. תמונה הבאה. וואו, כמה נשיקות! רגע, מצאתי, מצאתי! איפה? הנה בובו, את לא רואה את הדלית, מצאתי! תלתלית, נו, אני רציתי שתמצאי בעצמך, זה היה כזה קל, נו. זה כל כך כיף. אוקיי, את מוכנה לעבור לתמונה הבאה? קדימה. אתם מוכנים לתמונה הבאה? יאללה. מה שיחים! ימי! איך בא לי? איזה סוכריות טעימות. טוב, את אפריה לי, אני מחפשת. גם אני. גם אני אמצא ראשונה. לא, אני מוצא ראשונה. אני? אני! טוב, ילדים, תחפשו גם אתם. זה היה כזה פשוט. איך לא שמנו לב, נו. כזה קטן כזה, נו, את יודעת. עזבי, לא משנה. ממשיכים לתמונה הבאה. בואו נמשיך. קדימה, ממשיכי. למה? סגרו לו את הפה עם פלסטר. תראה. ילדים, תחפשו אותו. פשוט, נכון? רק פשוט כזה, לא, רק ראו אותו, ישר ראיתי אותו. אתם גם ראיתם אותו, ילדים? אבל עוד מעט יהיו חידות יותר קשות, נכון? לא עוד מעט, טלטלית. עכשיו, יש. אנחנו מתחילים בחידות הרבה יותר קשות, ואנחנו גם ניתן הרבה יותר זמן למצוא אותן. את מוכנה? אני מוכנה. שלוש, שתיים, אחת, קדימה! אוי, זוקו, שלא נדבק. בוא נצא לי פה. ילדים, תמצאו אתם. תמצאו. ביי בינתיים. מסכה שונה. נו, מה זה? מסכה, נו, פשוט פחדנו להישאר שם, בכל הקורונה אז יצאנו. בדיוק. מקווה שמצאתם את זה במהירות. טוב, טלטלית, נמשיך? בוא נמשיך. ילדים, אתם רוצים להמשיך? מה זה? קוצים האלו. הוא נראה די חמוד. מה זה? מצאתי! מצאת? מצאתי! תגלי לי! לא. תגלי לי! לא אגלה לך. לא מצא, טה, ראש בטטה. טלטלית! טלטלית, למה?
את רוצה שאני אעשה לך קסם? אני אפוך לך את השיער במקום לטלטלים לתפוזים! זוקו! לא, תרגע, קח אוויר עמוק, נו, זה היה בצחוק! זה היה קשה לי! זה רק משחק, נו, זה לא משחק! בסדר, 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 בוא נמשיך. אוקיי? טלטלית, שימי לב, אנחנו עכשיו הולכים לעלות שלב. שלב למשחקים הרבה יותר קשים. בוא נראה כמה זמן ייקח לכם להצליח. מוכנה? מוכנה. אחת, שתיים, ו... קדימה. קדימה! חולה על כדורגל, חבל לי על הזמן. וואי, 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 זה היה קשה. חלק אחד שחור היה... מי ראה את זה? מה, מי ראה את זה שפתאום... אתה יודע למה? כי היו הרבה כדורים. טוב, זה... נכון, ילדים? היו הרבה כדורים. מה, עכשיו זה יהיה כל כך קשה? לא יודע, תקליט, אבל בואי נמשיך, בסדר? בואי נמשיך, אני אוהבת קשים דווקא. קדימה. כמה כוכבים. תלתלית, מצאתי, מצאתי, את רואה? הנה, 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 שם למעלה. תראי שם למעלה, את רואה את זה? הנה, הנה, אוקיי. היי! מצאת? יופי. ילדים, עכשיו אתם תמצאו. תמצאו. טלטלית, זה היה תמונה עם הרבה הרבה כוכבים, המון, אבל... המון המון המון, זה לא היה פשוט. אבל היה קל למצוא את זה. מאוד קל למצוא. בסוף. נו, קל היה קל. אבל זוכר, מה, יהיו עוד תמונות כאלה עכשיו? לא יודע, טלטלית, אני לא יודע, אבל... בואי נמשיך. בואי נמשיך. קדימה. זוקו. מה, טלטלית? מה זה, שלא התפוצץ עלינו כל הפצצות האלה? אני לא יודע, רק את מוצאת את זה פחות את ההבדל? לא, אתה? אתם מוצאים ילדים? תעזרו לנו. אוי, נו! מה, אתה מצאת? לא מצאתי, לא הצלחתי בזמן. גם אני לא מצאתי, אבל ברגע שמרים את הסימון, אז זה ממש קל. כן, ואתה אומר, מה? איך לא מצאתי? הנה, זה קלה קלות. פיצוץ קטן. אבל דקה שלמה לא הצלחתי למצוא. התבלבלו לעיניים, טלטלית. התבלבלו, התבלבלו, התלטלו, התלטלו. טלטלית. מה? רוצה להמשיך? ברור, ברור. תמונה הבא. תמונה הבא. ממשיכים. היי, זה אני, טלטלית. מה חסר לי, אבל... מה חסר לי? יש הג'קט שלי פה, הפפיון ו... איך לא מצאתי? יום יום אני לובש את התלבושת הזאת ו... איך לא מצאת? טוב, מה אני אעשה, טלטלית? זה ממש היה קלה קלות, אני מצאתי בשנייה. אז למה לא סיפרת לי? למה? כי אתה ראש קציצה. שעה מחפש ולא רואה. אני לא ראש קציצה, טלטלית, אני זוקו. אז לא מצאתי, בסדר. טוב, טלטלית. מה? מוכנה להמשיך? כן, רומח אבוקדו. טלטלית, את מוכנה להמשיך? בוא נמשיך, קדימה, בואו נמשיך. תמונה הבאה. מה זה? תגיד לי, מה סגרו לו את הפה? לא יודע, הוא לא שונה בכלום. תגיד, כולם נראים אותו דבר. אותו דבר, אותו דבר, אותו דבר. רגע, טלטלית, אולי אתם תמצאו. אנחנו גם נחפש.
הצלחנו, הצלחנו, אנחנו אלופים. הצלחנו, הצלחנו, אנחנו... גם אתם אלופים, ילדים, כל הכבוד. קלה קלות, אה? קלה קלות. איך הם משחקים את המשחק, הם מצוינים. כן? אז התמונה הבאה, בואו נראה מה יהיה טלטלית. קשה, קל. קשה. אני כבר לא יודע. אתם מוכנים? בואו נעבור לתמונה הבאה. ימי ימי ימי, איזה קאפקייקס. כמה זה טעים. ימוש. צריכים למצוא את ההבדלים. כן, נו, עשה אותי רעבה. בואו נמצא את ההבדלים. האמת על דלית, הפעם אני לא מצאתי. את מצאת? לא, אני לא מצאתי גם. אז מי מצא? מי מצא? מי מצא? מי מצא? אתם מצא? מי מצא? מי מצא? מי מצא? מי מצא? מצא. מוח אבוקדו, עברנו את פסח. מי צריך את המצא הזאת עכשיו? נו באמת. צודק. אוקיי, אתם מוכנים לעבור לתמונה הבאה? בוא נמשיך. בננה? לא מוח אבוקדו! יש פה את התמונה, תחפש בקוף, מה ההבדלים? קדימה. האמת שאני לא מצאתי טלטלית. אני מצאתי! את ממש טובה בדבר הזה, טלטלית. היא מומחית למשחקים. איך אפשר למצוא את הקטנים האלו? איך אפשר למצוא... זוקו, בבקשה תגיד לי שיש עוד תמונות. בטח שיש עוד תמונות. את מוכנה? בואו נעבור לתמונה הבאה. קדימה. אווו, איזה חמוד. בואו נראה את הטמונות. אני כל כך אוהבת חתולים. טלטלית? מה? תמצאי כבר את ההבדל. אני מחפשת. מה זה? הוא אותו דבר, הפעם סתם אמרו לנו. אוי, זה קשה. הוא ממש אותו דבר. ילדים, תעזרו לנו. אוקיי, זה היה שיא השיאים! שיא השיאים, טלטלית. איך הצלחת למצוא? פס קטן בזנב, נו, קלה קלות. מה, טלטלית, את ראית, עשיתי את זה תוך שנייה אחת. וואו. טוב, אני חושב שנעבור לתמונה הבאה. מה את אומרת? מה, יש עוד אחת? בטח, טלטלית. וואו, יאללה, בוא נראה. המשחק הזה כיף לך או לא כיף לך? אני חולה על המשחק הזה, זוקו. קדימה, תמונה הבאה. היי! היי, זו אני! שלום! היי, טלטלית! שלום! תגידי, טלטלית, מה אכלת פה? היה לי פרצות חמוץ כי אכלתי לימון. אני לא מאמין! רגע, שנייה, בוא נסתכל. חצאית. טלטלים. מצאתי! מצאתי! איפה, מה? תמצאו אתם! ששש, אל תגידו לה! איפה? לא להגיד לה! וואו,
איך הגלגל מסתובב לו, מסתובב, מסתובב לו. אני ידעתי את החידה ואת לא ידעת את החידה. מצאתי את ההבדלים. בסדר, זוקו, בסדר. אתה מצאת את ההבדל עכשיו בתמונה האחרונה, אבל אני הייתי ממש טובה במשחק הזה. ואני הייתי ממש אלוף במשחק הזה. ואני הייתי פשוט מצוינת במשחק הזה. ואני הייתי פשוט ענק במשחק הזה. ואני הייתי ממש גדולה במשחק הזה. ואני הייתי ממש מבריק במשחק הזה. היית מבריק. הייתי מבריק. היית מאוד מבריק. אני מבריק. את הכל אני מבריק. יופי. אני מבריק את הכל. כך תבריק. תבריק פה את העניינים. אני מיד חוזרת. ביי ילדים. Love you. ביי. זוקו תבריק, אתה פשוט מבריק. אבל תלית, זה לא מה שהתכוונתי. מבריק. כאילו שאני מבריק ושאני יודע את המשחק. אני לא רוצה לנקות. למה כל פעם שעושים איזה משחק או משהו, אני נשאר לנקות את הכל? טלטלית! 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 חברים שלנו, אם נהניתם, אנחנו נשמח אם תסמנו לייק ממש כאן למטה. ואם אתם רוצים לראות עוד סרטונים שלנו, לחצו כאן. אם אתם רוצים להישאר חברים שלנו ולעקוב אחרינו, לחצו כאן. אז ביי!